חלפו 4 שנים מאז המלחמה, ועדיין לא הסתיים הוויכוח. מי ניצח בה? האם ניצחנו? אולי חלילה, בכל זאת הניצחון היה של הצד השני. אומר כך, ככל שהיינו יותר סמוכים למלחמה, תחושת הכישלון הייתה יותר גדולה, וככל שאנחנו מתרחקים, יש איזושהי אווירה, אומר, של קתרזיס, שאולי בסוף מכל הרע הזה יצא טוב. אני מתנצל מראש שאני לא שותף לאופוריה הזו ולתחושת קתרזיס הזה. אני חושב שהכישלון הוא כישלון חד, בוטה, וכפי שהוא היה כישלון כשהסתיימה המלחמה, הוא נכון גם היום. גם אם הביטוי לכישלון זה לא בהכרח שעכשיו יש מלחמה נוראית בלבנון, בגבול הצפון. אבל מסתכל על החיזבאללה, והוא יותר חזק מאשר הוא היה לפני 4 שנים. הוא הרבה יותר חזק. כי אהוד ברק אמר, אהוד ברק אמר לפני שבועיים, שאומנם הוא לא היה שותף במלחמה, אבל שהוא לא מתחבט על הנסיגה מלבנון שנת 2000, כי בכל זאת הוא הוביל למצב טוב יותר, הוא מתכוון למצב אולי עוד משהו. אני קראתי ראיון בארץ, לפני כמה ימים, עם אלוף פיקוד צפון, שאמר שהמלחמה הייתה הישג אסטרטגי מזהיר, ואתה אומר, החיזבאללה התעצם, הוא חיזק את הכוחות שלו, הוא התאושש מכל הבחינות. אז איפה בדיוק ההישג? והאם היה צריך בכלל לצאת למלחמה? אם הייתה בכלל... זאת הייתה מלחמת יש... אמרו, אז מלחמת אין ברירה. זאת הייתה מלחמת אין ברירה? אני חושב שזאת מלחמת יש ברירה. היו חייבים לצאת למלחמה הזאת? לא רואים במלחמת... המושג מלחמת אין ברירה, תלוי איך מפרשים אותה. איך אתה מפרש? אני לא חושב שמדינת ישראל צריכה להיות מה שנקרא, איום קיומי מיידי על מנת להילחם על עצם ביטחונה. ואני חושב שהמלחמה הזו בהקשר הזה היא מלחמה מאוד צודקת, מכיוון שהאיום על גבול הצפון מתוך לבנון על ידי ארגון טרור הוא איום שמדינת ישראל לא יכולה לסבול אותו מבחינת הביטחון שלה. לא נמצאו דרכים אחרות, אני לפחות, על פי מיטב הבנתי. הביטחון שלנו גדל, 144 הרוגים, מאות פצועים, הרס בצד הישראלי, הרס בצד הלבנון. לא, אני הקשבתי, אני מבינה. אני לא בקטרזיס. אני הבנתי את זה. אני חושב שהכישלון מהדהד עד עצם היום הזה. ואין ויכוח כאן. שמעתם את וינוגרד. וינוגרד אמר באופן חד משמעי, היה כישלון צבאי. היה כישלון של האופן שבו פעל הדרג המדיני. וככל שעבר הזמן, אנשים שאולי יש להם אינטרס, רוצים למצוא את אותם צדדים חיובים שלמעשה מדובר בצד אחד. יש שקט. יש שקט על פני השטח. זהו, הצליח לא עכשיו... בזה נמדד ניצחון. אז צריך אולי עכשיו לעצור את ההתחמשות של חיזבאללה, אולי ליזום מלחמת לבנון שלישית, וביטול שנוח לנו. אנחנו כדי... אני אומר לך, אנחנו במזרח התיכון. במזרח התיכון, את החלש לא סופרים, אין מה לעשות. עושים ביזנס עם החזק. החיזבאללה בסוף מלחמת לבנון השנייה, ביום האחרון של המלחמה, עוד ירה עלינו באופן חופשי. כן. טילים כמעט לכל מקום שהוא רצה. הוא יצא מנצח. למרות שנסראללה נמצא עמוק בבונקר, החיזבאללה יצא, לפי עניות דעתי, במצב שהוא לא חלם שהוא יצא ממלחמה מהסוג הזה.